איך אנחנו דורשים מעצמנו באספקטים האלה, איך אנחנו כפיזיולוגים או כפסיכולוגים או כתקתקנים שמשתמשים באמצעים טכנולוגיים, כי היום הטכנולוגיה לקחה את הכדורסל למקום אחר. דיברנו על ניתוחי וידאו, אנחנו ניגע בנקודה הזו, אבל דיברנו על סשנים uh, של וידאו עם קלטות. היום הרי, אתם יודעים, יש uh, וידאו קבוצתי, אחר כך רואים את השחקנים, ביום של המשחק רואים את התרגילים. או כל אחד עם האג'נדה שלו, אחרי המשחק יש תיקון טעויות, עוברים על המשחק, שחקנים מקבלים את הוידאו באימייל או בוואטסאפ, עידן אחר. איפה אנחנו? מה הדרישות שלנו מעצמנו בהיבטים האלה? איך אנחנו יכולים על ידי הבנה של עקרונות פיזיולוגיים לעזור לשחקנים להתפתח, להיות יותר טובים? איך אנחנו, עם ההבנה של הצד המנטלי, כי אנחנו לא באמת חייבים להיות פסיכולוגים, תואר שני פסיכולוגיה, אבל יכולים לעזור לשחקנים להיות יותר טובים. איך אנחנו כטכנולוגים משתמשים בדבר הקטן הזה, לעזור לשחקנים להיות יותר טובים. ואני חושב שגם סף הדרישות מאיתנו מאמנים עלה. כמו שאנחנו דורשים מהשחקנים, הדרישות מאיתנו גם עלו ואנחנו צריכים למלא את החלל הזה.